אהלן, מה שלומכם? אני נסה מלחישות לילה לעצמת ילדים, והיום אנחנו הולכים לדבר על איזושהי מכה איומה שיש לנו לכל האימהות וגם לאבות, וזה נקרא ייסורי מצפון. אנחנו האימהות אלופות העולם ביסורי מצפון למרחקים ארוכים, בהלקאה עצמית על מה לא הספקנו ומה לא עשינו, ולמה דיברתי אל הילד ככה, איך הייתי חסרת סבלנות, זה בכלל לא קשור אליו, זה קשור לאיזה משהו שקרה לי בכלל בעבודה, או הבעל עצבן אותי והוצאתי את זה על הילדה. ואז אחרי שאנחנו ככה בתוך המתח, בתוך הסערה, ואנחנו מוציאות משהו על הילדים שלנו, אנחנו גם מרגישות איזה שהם יסורי מצפון מאוד עמוקים, שלמה עשיתי את הדבר הזה? מה גרם לי להתנהג בצורה כזאת? עכשיו, היסורי מצפון האלה רק מזינים את עצמם ומוסיפים איזושהי, מגבירים איזושהי תחושה פנימית שיש לנו שאנחנו הורים לא טובים מספיק, שאנחנו אימהות לא תומכות מספיק, שאנחנו לא מגיעות לאותו מקום שבו אנחנו אולי חלמנו כשהיינו בהיריון, שאנחנו נהיה אימהות הנפלאות, שהכל יהיה רגוע, שהילדים שלנו תמיד יצייתו לכל מה שאנחנו אומרות, שהכל יזרום, כאילו אנחנו היידי בת הערים או צלילי המוזיקה ונדלג לנו על גבעות. ואז המציאות מגיעה, ואנחנו חיים בסביבה שהיא מלאה בלחץ ומתחים ודרישות ומשימות ומטלות, ובתוך כל הדבר הזה הילדים מוסיפים, מכפילים פי שתיים, אם לא פי שלוש, פי ארבע, כל ילד בנפרד, ואין ספק שאנחנו הרבה פעמים מגיעים שם לפעול מתוך אוטומטים, לא מאוד איכותיים, לא מאוד מקדמים, שגורמים לנו גם בדיעבד להצטער, ולפעמים גם להתייסר. אני רוצה להציע לכם היום איזושהי נקודת התבוננות קצת אחרת על הנושא הזה שנקרא יסורי מצפון. כי יש גם צד שני לדבר הזה שנקרא יסורי מצפון, והצד השני הזה הוא בעצם היושרה שלנו. זה איזשהו קול אינטואיטיבי שפועל בתוכנו ואומר לנו, היום לא פעלת לפי עולם הערכים הפנימי שלך. והוא מסמן לנו, היי, יש לך עולם ערכים פנימי עשיר, עמוק, מקובע. הוא אותו עולם שעליו חשבת כשהיית בהיריון לראשונה. זה אותם הדברים, כי רצית ואת רוצה, ובערכים שלך יש כבוד לילדים, ואהבה, הקשבה, הכלה, ועוד הרבה מאוד דברים אחרים שנמצאים בתוך עולם הערכים שלך. כשאת סוטה מאותו עולם ערכים, זה המקום שבו מופיעים יסורי המצפון. ושוב, הם לא חייבים להיקרא יסורי מצפון. לפעמים הם רק איזשהו פעמון שמצלצל שאומר, ברחת מעולם הערכים שלך, בואי תבדקי איך את יכולה לחזור אליהם, בואי תבדקי איך את יכולה לחזור לאותו מקום פנימי, בסיסי בתוכך, שבו מאוד מאוד ברור לך איזה סוג של אימא את בוחרת להיות, איך את כן רוצה להתנהג, מה הערכים שלך מייצגים. ולכן יש לנו איזושהי דרך להתייחס לאותם יסורי מצפון בתור משהו חיובי, בתור יושרה. במקום כלי להלקאה עצמית, כלי להתעוררות פנימית, כלי פנימי שאומר לנו, היי, היום סטית מן הערכים שלך, בואי תחשבי איך את יכולה מחר כן להיות בהלימה עם הערכים שלך, איך את יכולה כן לבטא את אותה כנות ואהבה וחמלה והכלה וכל ערך נוסף שיש לך בהקשר של ההורות שלך, בהקשר של האימהות שלך, עם הילדים שלך מחר. וכל יום להעלות עוד טיפה את רמת המודעות. אני כועסת עכשיו. אז במקום להוציא את זה על הילדים, אפשר להגיד להם, חבר'ה, היום אני כועסת ממש. זה לא קשור אליכם? אולי זה קשור לעבודה? אולי זה כן קשור אליכם? ואני מראש אומרת לכם, ואני מבקשת את שיתוף הפעולה שלכם, אתם תתפלאו לראות איך הילדים ישתפו איתכם פעולה הרבה יותר, כשאתם פשוט תדברו את הרגשות שלכם, במקום להוציא את זה באיזושהי אמירה לא נעימה על הילד, אתה תמיד ככה, את לא מקשיבה, או איזושהי נביחה וצעקה, פשוט להגיד להם, בכנות, עם יושרה, מה אני מרגישה כרגע, מה אני חושבת, מאוד מכעיס אותי, שאתה לא הולך למקלחת בזמן שאני מבקשת, אני ממש ממש כועסת שאת לא מסדרת את החדר למרות שביקשתי. כשאנחנו נבטא את הדברים בצורה כזאת, אנחנו מבטאים כבוד, אנחנו מבטאים אהבה כלפי הילדים שלנו, אנחנו נשארים בגדר הרגשות שלנו שהם מבוטאים, אבל הם אסופים, ואנחנו יכולים
להרגיש עם עצמנו בסוף של יום שעבדנו עם יושרה, שעבדנו